הקבוצות עושות דרכה נעלה קרדשת, טבריה מגיעה למשחק במקום השלישי בטבלה עם 29 נקודות מהמתחתה, בסך הכל נקודה אחת פחות משתי המוליכות, גם קירת שמונה וגם בני יהודה. השבוע שעבר היא סיימה ב-0-0 מול אום אל פחם, אשר מכבי הרצליה מגיעה למשחק במקום השביעי עם 20 נקודות במאזנה. באמצע השבוע ביום שני הם הפסידו 5-1 כאן לקירת שמונה. אין שם עבירה לאגה. הרצליה חייבת למהר, אם היא רוצה להפתיע את ההגנה של טבריה, צריכה לעשות את הפעולות מהירות. פה עכשיו עם דומביה, דומביה עכשיו בתוך הרחבה, דומביה נופל, אין שום דבר. בוא נראה את הניסיון הזה להכניס את הכדור לתוך הרחבה, הכדור הולך לקורה, זה לא נגמר! איזו החמצה, איזו החמצה מארבעה מטרים! אילון ירושלמי תופס את הראש, הוא פגש את הקורה, אבל תכף נוכל לראות מי השחקן שבעט מארבעה מטרים מול שער חשוף, מספר 14, אופק עובדיה. אוי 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 אוי. הנה הגבל לתוך הרחבה, ג'וליו סזר, מתרומם נהדר. איך שהוא הולכת ליד השער של שחר אבסלם. אבל טבריה לאט לאט נכנסת לעניינים. אחמד עבד עוזב את האגף. בינתיים יש שם עבירה כמובן, זה יהיה צהוב של יעקב אבבה. אדום! וואו, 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 טבריה נשארת בעשרה שחקנים, כבר בדקה 20. השופט היה קרוב מאוד לאירוע. עידן וקנין מקבל את הכדור. עובר טוב וקנין בתוך הרחבה, וקנין יכול לסיים. הנה ההזדמנות עכשיו, עובדיה! למשקוף! שימו לב הפריצה הנהדרת הזאת של וקנין. בומשטיין לוקח, עובדיה, מעשרה מטרים. אוי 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 אוי, היה צריך למצוא את המסגרת. יוצא רק את המשקוף. אליאס. דומביה. עוד ניסיון להכניס את הכדור לתוך הרחבה, והנה 1-0 של מכבי הרצליה. אין יותר מוצדק מזה. רום אליאס, עם שער הבכורה של העונה, מעלה את הרצליה ל-1-0. בתום 40 דקות של כדורגל כאן בנתניה. יופי של קרוס, יופי של קרוס. בוא נראה את אגה, בתוך הרחבה נמיר אגה. זה לא היה רחוק מהמסגרת של שחר אמסלם. סעון יפה של המגן הימני. וואה, כרטיס אדום. כרטיס אדום שם לדיאגו ניקולאבסקי. שתי הקבוצות נותרות בעשרה שחקנים. כדור חוזר ללוי, עוד הכנסת הכדור טובה לתוך הרחבה, אמסלם יוצא לו מספיק טוב, הנה טליאס! אמסלם מאגרף את הכדור. 97 דקות של כדורגל מאחורינו. קרן נוספת, לזכותה של טבריה, אמיר לוי. עם הקבעה נוספת, הנה הפעם אמסלם יוצא לו מספיק טוב, הנה 1-1! בדקה 98! נמיר אגה, המגן הימני המחליף, שם את הכדור הזה ברשת. טבריה לוקחת נקודה סופר סופר חשובה. יציאה לא טובה של אמסלם. והנה השופט נועל כאן את המשחק. יותר דרמטי מזה לא יכול להיות. בהתקפה האחרונה, בדקה 98, יציאה לא טובה של אמסלם, מאפשרת לנמיר אגה לכבוש מקרוב את האחת-אחת.